שלום, שמי משה בינדר. הסרטון יעסוק במתן פקודות על אדום. החלון למעלה מראה את הרווח וההפסד הכללי שיש לי על החוזה הזה. חלון של כיוון כמות החוזים שאני רוצה לסחור בהם בלחיצה על עכבר. החלון הזה מראה לי את חלון הפוזיציה, כמה חוזים ובאיזה מחיר ממוצע שאני נמצא. החץ השחור מראה לי את המחיר הממוצע של הפוזיציה שאני נמצא כרגע. כדי להיכנס לפוזיציה אני מכוון קודם כל את כמות החוזים שאני רוצה להפעיל בלחיצה על העכבר. לבצע לונג בצד של הביד, אני עומד מתחת למחיר ולוחץ כפתור שמאלי, מקבל 5 חוזים בלימיט. לעשות סטופ אני עומד מעל המחיר, כפתור ימני, מכוון את הכמות, אני כפתור שמאלי ומכוון את הכמות. להזיז את הפוזיציה, כפתור שמאלי ומזיז וגורר. ביטול על ידי כפתור ימני. ביטול של כל הפקודות, לוחץ על כפתור שנקרא Cancel All. אם אני רוצה לעשות Scale In, אני בוחר את ה-Scale In ולוחץ כפתור Scale In או Scale Out. לקנות במרקט, אני קונה על ידי כפתור Buy Market או Sell Market. אם אנחנו רוצים לצאת מהפוזיציה ולבטל את כל הפקודות, אני לוחץ על Exit, Market and Cancel. אם אני רוצה לעשות אלרט למחיר מסוים, אני עושה כפתור שמאלי וכותב את מה שאני רוצה, ועל ידי ככה אני מייצר אלרט. נתראה בסרטונים הבאים.